עליו השלום, אפשר להגיד לו. סואן רחוק מאוד מהסל, צריך לעשות את הפעולה שלו מהר. נחש מה הוא יעשה, בום. סואן פה אצלה יותר. סמית עכשיו הולך לפינה, סואן לוקח את זה, בום. בא את שלוש עבירות, הנה סואן, עולה. עליי, זה 92-67, דרוקר מריח 100. מה, ואני עוד חשבתי שאלה תמיד הרי מנצחת פה. זה הסואן. לא מאמין לך. לא, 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 ל